ערב טוב, אני אהיה מעט ממלכתי, בכיכר פריז אני מתלהם, כאן אני אהיה ממלכתי. סמי ואני פתחנו את הנקודה הראשונה נגד השחיתות השלטונית אחרי פתח תקווה, כי האמת, ואל תגלו לאף אחד, נמאס לנו לנסוע לפתח תקווה. אז אני אדבר וסמי ידידי ידליק את המשואה, וזו גם הזדמנות, הזדמנות גם להגיד תודה להורים שלי שהביאוני עד הלום. אני 40 שנה פעיל חברתי, אבל אני אתרכז היום בנושא של השחיתות השלטונית. ברגע זה גם אשתי מדליקה משואה בשכונת גילו כמתנדבת פעילה. אני אזי נגר, בנם של חכם שאול נגר ועמליה דואק, זכרם לברכה, יליד מצרים, פעיל חברתי מזה 40 שנה. מתכבד להדליק משואה זו לכבוד מאות חברינו הפעילים הנלחמים נגד השחיתות השלטונית אשר פשטה ברוב מסדרונות הממשלה ונהגת על ידי מנהיגי מפלגות מושחתים אשר חלקם נושאים בגאון הרשעות פליליות ואף ישיבה בכלא, ונגד אחרים מוגשים המלצות משטרה עם אישומים כבדים. השחיתות איננה רק שחיתות פלילית ועבריינית, השחיתות היא גם אידיאולוגית, מוסרית וערכית. הכיבוש הינו משחית ומושחת, ועל זה ניבא כבר לפני שנים פרופסור ישעיהו ליבוביץ' ז"ל, שלי ולדעתי גם מנוחין יצא ללמוד אצלו. סמי אלקלעי ואני יזמנו לפני חודשים רבים את ההפגנות בכיכר פריז בירושלים על מנת ליצור חברה טובה יותר, צודקת, שוויונית יותר, המושתתת על ערכי יסוד של חוק, משפט ודמוקרטיה. בעבר מנהיגי המדינה העמידו לנגד עיניהם את טובת המדינה ואזרחיה ולא טובתם האישית. טובתם המשפחתית, האינטרסים קטנונים ופרוזאים כפי שאנו עדים להם. בראש המדינה עומד מומחה לשיסוי והפרדה תוך ליבוי שנאה בין בני אדם ובני לאומים שונים, על מנת לסכל כל זיק של תקווה לחיים בדו-קיום ובכבוד הדדי בינינו. וכל זאת תוך פגיעה במוסדות הבסיסיים של מדינת ישראל. אנחנו כולנו כאן ביחד נמשיך לפעול לחברה טובה יותר, מכילה ומכבדת, מוסרית וערכית, לטובת כל אזרחיה. שנוכל לומר במשותף כולנו, יהודים וערבים, לתפארת מדינת ישראל. סמי ידליק את המשואה, תודה.